אני רוצה להגיד לך משהו שאנשים לא מבינים. אם קיבלת חוזה וחתמת עליו בלי שעשית בו שינוי אחד, את בבעיה. כי בסוף החוזה נועד להגן עלינו. אם לא עשינו בו שום שינוי, אז הוא לא מתאים לנו. כי חוזה צריך להיות מתאים לנו כמו כפפה ליד. אתן לך דוגמה. הגעת לקבלן, חתמת על חוזה, בסוף זה איזושהי שבלונה, היא גנרית, היא מתאימה לכאורה לכולם. היא נועדה להתאים לצרכים של הקבלן. היא לא נועדה לשמור עלייך. אם לא שינית אותו ולא התאמת אותו, ולא נתת ביטוי למה שהקבלן הבטיח לך, לדברים שחשובים לך שיהיו גם מבחינה משפטית וגם מבחינה מסחרית, זה אומר שהחוזה לא מגן עלייך. הוא מגן על הקבלן, הוא לא מגן עלייך. וזו בעיה שאנשים לא מבינים. אפשר וצריך לשנות חוזה, כי חוזה צריך להיות מותאם לך. במיוחד אם אנחנו קונים דירה מקבלן. חוזה בסוף נועד לשמור גם על האינטרס של הקבלן, אבל גם על האינטרס שלנו. ואם לקחנו חוזה ולא שינינו אותו, ולא נתנו ביטוי לצרכים שלנו, אז החוזה לא מגן עלינו. אז חתמנו על חוזה חד צדדי, שנועד לשמור על הקבלן ולא עלינו.